כל חברי סייק. אני עכשיו מסביר על הטקסטורה, תראו, זה מלא דברים. אז כן, הדבר שהוא שאנחנו מתחילים איתו זה החרבות, המפוליות קטנות, הגולדן אפלס, לטעות בדראפטור אם אתם תבינו. הנה, זה נגיד, אתם כבר כנראה הבנתם. עכשיו נגיד, זה טוב, רע שזה די מעצבן אותי. איזה חרפן. אוקיי, פה זה סליים, הוא בצבע כחול, וכאן זה יותר נמוך השילד. טוב, הבנו, אתה עושה הפקטוס. אתם עכשיו תבינו מה שונה בו. אם תסתכלו מלמטה, זה. אז אתם בטוח הבנתם. יש גם את הקריפר, הראש שלו, והקריפר עצמו. נזמן אותו כאן. קריפר לא מי יודע מה, אבל הוא די בסדר. נו. החרבות הטוטק דימנג'ן, רק אסס לשתיים סדי. טוב, הוא לא שותק. אז כן. הפאמקין, אם שמים אותו על ראש, אז הוא ככה. הארמור הזה די חלק, זה כל מיני דרייטה, זה הוא חלק, זה כתר, ככה אני קורא לזה. סולם הוא גם כזה ריאליסטי. זה ככה נראה רדסטון, עם כל הקווים והאלה, וגם האמתיסט. עכשיו תראו, זה גם דברים ריאליסטיים, רק שמשהו עם הספרים לא טוב, אז אני מוריד את זה. הכל שער ריאליסטי, הנה זה נגיד, וזה, יש גם את זה, ואם אני לוקח את כל אלה, אז זה יראה עם כזה דבר של תחבורה, ככה. טוב, די, אין לי כוח. וככה נראה הווילג'ר הזה עם הלמות, כן? ככה נראה רדסטון, ככה נראה טלסקופ, ככה נראה אלייטרה, ואחרי זה אני אראה לכם פה, ותראו, זה עושה את זה, תראו. עכשיו תראו איך נראה סקוויד, סקוויד נראה כמו רובוט, אם אתם לא שמים לב אז האקסולוטל מחייך, הצו גם שונה. והם פשוט מזעזעים, אז בכל זאת. פה זה איירון גולם, אבל יש לו סימנים של דם, נראה לי. כאן זה צלילים. פחות שומעים את המים חזק, ועכשיו אני אקח פלינט אנד סטיל ותראו מה גם מגניב. אני גם בקושי שומע את הפורטל חזק. גם את זה אני בקושי. אז כן, וגם, רגע, פלין, אם אני עושה את זה ככה, אז זה קטן האש, אז זה די טוב. מה עוד יש לי להראות? יש. אהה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 
אז נראה לי זהו, וכן, זה אני.